מה זה? על מה אתם מסתכלים? זוזו. ציקי קורא לכם לריצות. מה עכשיו? זריז, זריז. אלכס, מה יש לך? כמה זמן ישנתי? אני חייבת להמשיך במחקר. טוב, חכי שנייה, זה בקשר לשימי. אדם, אדם, אדם. עם כל הכבוד לעסקה שלנו, אין לי זמן לביוטופ שלך היום, בסדר? קיבלתי אתמול שיחת טלפון מאוד מאוד מדאיגה, ומאז לא נטשתי את המעבדה למעט כמה שעות שינה שחטפתי לכאן. זה בקשר לשימי? לא, אליי. מסתבר שאיזה סטודנט מקוריאה עובד על מחקר באלגולוגיה, ואני עובדת על מחקר בפיקולוגיה. אתה מבין מה זה אומר? לא ממש. שאנחנו עובדים על אותו דבר! זה שני שמות נרדפים לחקר האצות, ושניהם מבשרים את האסון שלי. אם הקוריאני הזה יגיע לפרינסטון עם מחקר יותר מתקדמי שלי, אין לי סיכוי לקבל את מלגת המשך למסלול הישר לדוקטורט. אוקיי. מה השעה? יכול להיות שהוא כבר יתקדם לחקר פרקטי של צורות פרוקריוטיות. יכול להיות שהוא כבר יגיע לחקר של אצות ציאנובקטריות. מכיתה ג' אני עובדת על המחקר הזה, ובסוף איזה ילד קוריאני שסיים י"ב בכיתה ד' לתפוס לי את המקום? אני, תראי, אני לא מבין. הוא לא קיבל כבר את המלגה הזאת? לא, המלגה הזאת היא רק ההתחלה. המקפצה, הדלת כניסה שלי לפרינסטון, אבל המטרה היא להגיע למסלול הישיר ללימודי דוקטורט. יש להם רק מקום אחד. אז אם אני לא אוכיח להם שאין טובה ממני למסלול הזה, אני פשוט לא אקבל אותו.